היום אני הולך ללמד אתכם איך להיזהר או לחסוך בכל מה שקשור למס הכנסה. למעשה, אם אתם בעלי חברות, אחד הדברים שאתם צריכים להכיר זה משהו שקוראים לו מקדמות מס הכנסה. עד כמה שזה מפתיע, רוב בעלי העסקים משלמים מקדמות ולא מבינים למעשה על מה הם משלמים. והיום אני הולך להסביר בצורה פשוטה מה עושים עם המקדמות מס הכנסה ולהבין שזה לא גזרה מן השמיים. אז הולך להיות טיפה ארוך, אבל פעם אחת, 5 דקות תקדישו ותבינו אחת ולתמיד מה זה מקדמות מס הכנסה, מה אפשר לעשות עם זה. נאמר ששנה שעברה הייתה שנה ממש ממש טובה, והצלחתי להרוויח 10% מהמחזור שלי. למעשה, אם זה 10%, מס הכנסה אומר, אוקיי, עבור ה10% האלה אתה צריך לשלם איזשהו סכום למס הכנסה. הם לוקחים את הסכום הזה ביחס ישיר למחזור, ואומרים, נאמר שזה 1% מהמחזור שלך, אתה משלם מקדמות כל השנה, כי החלק היחסי של המס מאותם 10% רווח שווה ערך ל-1% מהמחזור שלך. ולכן כל השנה הם ידרשו ממך 1% מהמחזור שלך, לרוב זה לא אחוז, רק לשם הדוגמה, זה יהיה הרבה יותר גבוה, 2, 3, 4 אחוזים. רק מה? בחברות שהרוויחו ממש טוב שנה קודמת, והשנה לא כל כך מרוויחו טוב, או לחלופין בחברה שעושה ממש טוב, חשוב לדעת שהאחוז הוא קריטי. למה? בוא ניקח לדוגמה ששנה שעברה הרווחתי ממש טוב, והשנה מסיבה כזאת או אחרת אני מרוויח לא טוב. למעשה, אם הרואה חשבון שלי הוא לא עירני, ורוב רואי החשבון לצערי הרב הם לא עירניים ולא יוזמים, אם אתם לא תבואו לרואה חשבון ותגידו לו אחת לרבעון, תשמע, תעשה לי טובה, תבדוק בבקשה את המקדמות מס הכנסה שלי ותראה אם מה שאני משלם זה נכון, אתם תשלמו כל השנה יותר, וסוף השנה תקבלו החזר. דרך אגב, אני ממש בסדר עם זה, אני מעדיף שתחביאו את הכסף ממכם, ככה באמת יהיה לכם כסף. אבל יותר מזה, גם מס הכנסה נותן ריבית של 4%, ובאף פקם לא תקבלו את זה, כך שהריבית אפילו טובה. אבל אם אתם רוצים לעבוד עם הכסף שלכם, או סתם התזרים מזומנים לו משהו כי השנה לא טובה, אז למה לתרום כסף למס הכנסה ולשים אותו אצלו ולהיות בדוחק? אז לכן, 1-3 חודשים, מה שאני ממליץ, זה לפנות לרואה חשבון ולהגיד לו, תעשה טובה, תבדוק כמה שילמתי עד עכשיו. לפעמים יכול להיות שב3 חודשים ששילמת עד עכשיו, אתה יכול להגיד לו, בכלל בחודשים הקרובים אני לא רוצה לשלם כלום, כי בעצם הפרשתי למס הכנסה סכום כל כך גבוה, שאין לי עכשיו צורך בכלל להפריש למס הכנסה. מקדמות מס הכנסה זה לא גזרה משמיים, זה מקדמה, זה צפי, זו הערכה שמה מס הכנסה מעריך שאתם הולכים להרוויח השנה. אפשר לשנות את זה, אבל אל תתפתו לעשות את זה אפס, כדי שלא תקבלו פתאום בסוף השנה איזשהו סכום מאוד מאוד גבוה. ופה הטיפ לבעלי עסקים שהיו הפסדים ונמצאים בצמיחה, או בעלי עסקים שהיו עסק חדש ועכשיו עולים, למעשה אם תעשו בצורה הפוכה ותבקשו במקדמות מס הכנסה אפס, סוף השנה פתאום תגיע לכם הפתעה לא נעימה, ואז אתם לא מבינים מאיפה יש לכם את הגזרה הזאת לשלם כל כך הרבה כסף. אף אחד מאיתנו אף פעם לא שם כסף בצד או מתכונן לתשלומים למס הכנסה, כולם חיים עם הכסף שיש להם ומה שיש מבזבזים. אז בואו תלמדו שמקדמות זה צפי ואפשר לשלוט עליו 1-3 חודשים לכל הפחות. תעשו בדיקה עם רואה חשבון שלכם, ואם אתם לא תיזמו את זה, עוד לא שמעתי על רואה חשבון אחד שיוזם את הדבר הזה. אז אני אלעד מסקסס, לכו לבדוק כמה המקדמות שלכם, ונתראה בטיפים הבאים. ביי ביי.